אנחנו עוד רגע רוצים לדרך את גמר גביע המדינה 2019. פועל ירושלים, מכבי ראשון לציון, גביע המדינה מגיע כדי לחוץ את הידיים של שחקני הקבוצות, הקהל כמובן מרי אלו. לץ, ליאו גר אוחיון, חלקה חופשית לשלוש, וזה נכנס, יור גר אוחיון. ראשון לא על כפיים אלכס אמיצו. שני הקבוצות חילופים כל הזמן, תסתכל על מי מתחיל, תומאס על המילטון. סטיבנס, עוד ניסיון אחד לשלוש ראשון, וסטיבנס קובר את זה. קפטן, אנחנו איתך. גיא גודס אומר לשחקנים, במשחק כזה הנקודות הזולות האלה, כי אתם לא מחזיקים על כדור, אסור לתת אותן, תלחמו על כל כדור. הנה שלושה. ראו, מסדרים לו זריקה, תראה כמה זמן נותנים לו לכוון, ולקלוע! ונראה כאילו גודס אמר להם, תאמרו עליו, אבל זה לא הגיוני עליו, מה פתאום? תגיד, אחד לא יוצא אליו החוצה? פתאום לבדו, הוא רק 2-10 מהשדה, תשמע, כל ראשון קלה רק 1-12. הזריקות הקודמות של המסדה לפני השלושה של המילטון, ובצד השני, קבלו, קבלו. אדואן, פלדין. עכשיו תמבין למה. האסטרו פלדין על תקן המנצח על הקהל. המילטון, 4-3 שניות לזרוק. תימור איתו, לוקח על השמירה, וקולע את הסל הזה, סל גדול. 3.5 דקות אחרונות. לא. כל שאומר, החוק לכדור הזה נכנס לשלוש, ותראו את הלוח, רק שלוש לירושלים. שוב נגיד, ראשון במשחק לגמרי, למרות שסימפסון עם 0 נקודות, ובלייזר עם 0 נקודות. קוראים שלו, זה אליהו, קוראים שלו לבלט, וליאור אליהו פיסה לו עוד עשית. עם אליהו, שעון לחתור פנימה, עכשיו אין את הרעד, מהלך כדורסל גדול עכשיו, דשון סטיבנס. עכשיו יוצא אליו, נאמר על זה, וקולה, ג'יימס פלדין. פנטסטי, תומאס רץ קדימה, תראו את תומאס. עד הסוף, תומאס הקטר. תומאס הקטר. וזה לא פעם ראשונה שהוא עושה את זה, זה קטר. ברטימור חוטף גם את הכדור הזה, שתי שניות, מרחוק, יואו! סל גדול, ברטימור! סל גדול לרבע ענק של הפועל ירושלים, ככה נראית מחזיקת גביע. סגל, סטיבנס משאירים אותו חופשי, הוא מדייק. פלדין, אוחיון, איזה כדור של יוקב, לדנק של תומאס. ראשון לציון מתפרקת. בבם. החגיגה באדום נמשכת. זה מספיק בשביל תמיר בלאט להרים כדור לשמיים ולאורנס בשביל לתפוס את זה. 18 שניות האחרונות, החגיגות בארנה מתחילות. ראשון לציון כבר לא תחדש את המשחק. גבירותיי ורבותיי, הפועל ירושלים מחזיקת גביע המדינה בכדורסל לשנת 2019, אחרי 11 שנים הגביע מגיע לבירה. עודד קטש חוגג גביע ראשון היסטורי, השמפניות נפתחות, 11,000 צופים באדום בחגיגה גדולה כאן בארנה. תריעו להפועל ירושלים מחזיקת הגביע החדשה. הפועל ירושלים, מחזיקת גביע המדינה 2019, ליאור אליהו מניף גביע אל מול 11,000 צופים. ירושלים מחזיקה את הגביע הביתה אחרי למעלה מעשור, ושולחת מסר ברור גם להמשך העונה כאן בליגה, גם לעונה האירופית. יש כאן אחלה קבוצה.